מטופלת ראשונה. סיבת הטיפול, הוריה נרצחו מול עיניה על ידי מחבלי החמאס ביום הטבח. היא עומדת באמצע החדר. הגוף שלה זוכר דברים שהיא מנסה לשכוח. בלילה היא שומעת קולות שהיו פעם קולות בית, צחוק, ריח קפה, דלת נפתחת. היום הם מתפוררים לה בתוך הראש כמו הם. היא נלחמת בכל נשימה לא ליפול לתוך הזיכרון. כמעט הכל רחוב שלי אימא מדגרת והופעה רוקות בפני המלחמה שעוד יקרנו ילדים מטופלת שנייה. סיבת הטיפול, שורדת מסיבת הנובה. היא הייתה באה לרקוד. האדמה רעדה אז מרגליים קופצות, לא מפחד. היום, כשהיא שומעת מוזיקה, הרגליים שלה מתבלבלות. האם לקפוץ, לברוח, לקפוא. היא נושבת עמוק, מנסה להחזיר את הקצב שלפני. יש רגעים שבהם הכתפיים שלה שוב מתרוממות, כמעט כמו פעם. הריקוד שהיה פעם בית הפך לשדה מוקשים. תרקדי, השירים עושים לך טוב, כולם חברים כאן, אחים אחיות. תרקדי. מטופל שלישי. סיבת הטיפול, שרד את השם. הגוף שלו למד להיות קטן, שקט, בלתי נראה. אפילו עכשיו, בחופש, התנועות שלו זהירות, כאילו כל שטח הוא טריטוריה זרה. לפעמים הוא מתעורר ורגליו כואבות, לא מפצע, אלא מזיכרון של הישרדות. הוא מחזיק את עצמו כמו שמחזיקים דבר שביר, אבל בתוך העיניים שלו יש משהו שלא נשבר, קו דק של עקשנות. Between our worlds. מטופלת רביעית. סיבת הטיפול, גירושים לאחר המלחמה. המלחמה לא שברה אותה. היא רק גרמה לה לראות את מה שכבר היה סדור. פתאום שתיקות בבית הפכו לרעשים שקשה לברוח מהם. הם עמדו אחד מול השנייה, שני זרים שמנסים לזכור איך אהבו. אחרי הכל, היא בחרה ללכת. עכשיו היא לומדת את המשקל שלה לבד. לפעמים כבד, לפעמים משחרר, אבל בפנים מתחיל להיווצר מקום קטן לריפוי. מטופל חמישי. סיבת הטיפול, הגוף חזר הביתה. הנפש נלחמת בעזה. גופו עדיין הולך כמו בשטח, כתפיים קדימה, מבט צורק. נשימה קצרה. כשמכונית חולפת מהר מדי, הלב שלו לא כווץ. כשדלת נסגרת, הוא חוזר רגע אחורה. הוא לא מדבר הרבה. יש דברים שנשארים בגוף, לא במילים. הוא לא יודע איפה מניחים זיכרונות של מלחמה. הם לא נכנסים בשום כיס. אבל יש לו ידיים שמסוגלות לבנות, ורגליים שמסוגלות לרקוד, גם אחרי שרצו בשדות הקרב. והוא מחפש בזהירות דרך להפוך את הכאב שלו למשהו שמאפשר חיים. ואת לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר את כל הסיוטים בלילה, צרחות ודם על המדים. לא מבינה כבר למה
רוצה שתזכרו משהו חשוב. כשגל החרדה עולה, הוא מרגיש אינסופי, אבל הוא לא כזה. הוא בא, והוא גם עובר. כשזה קורה לכם, אני מבקשת שתעצרו עליו. תניחו רגליים על הרצפה, תרגישו את הקרקע מחזיקה אתכם. תיקחו נשימה עמוקה אחת ועוד אחת, ותספרו לאט עד 3. 1, שימו לב איפה אתם נמצאים עכשיו, לא איפה הייתם. 2, תנו לגוף פשוט להירגע, אפילו קצת. 3, נסו לבחור פעולה קטנה שמחזירה אתכם על עצמכם. מבט החוצה, יד על הלב, מילה טובה לעצמכם. אתם לא צריכים לנצח את החרדה, רק לפגוש אותה רגע אחד פחות בפחד, ורגע אחד יותר בידיעה. עכשיו מכאן,